פה זה השיר שלנו? כן. קחו את המפתחות של המשאית, יש לכם 4 שעות למלא אותה. צריכים למלא את המשאית במוצרים, אורז, פסטה, קופסאות שימורים, כמה שיותר לתת, לעזור לרעבים. חבר'ה, ברוכס והסלוחס! לא יעל בזוהר, לא שרון חזיז, די לטחון במוח, מספיק עם השיר הזה, פליז. אז לפתוח את הלב, ולתת, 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 חבר'ה, לפתוח את הלב, אנחנו צריכים אתכם. מהלב, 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 לפתוח את הכיס, ולתת, ללתת. מזון קשה לראש השנה שלא יישאר שולחן אחד דל בארץ נשאר לדעות. אבל מה שיש בכיף, אוקיי? יש פה בכיף, מה שיש אני מכנה. הלאה, שלום. תודה. אנחנו בכל מקרה נתרום, בכל מקרה ניתן, אבל נשמח אם תתנו לנו הופעה. עוד מעט להתעורר. עוד השמיים, עוד פעמים. אז אני רוצה שתשתקו מהחלון. אני מת על הסתנות בן אדם. טוב, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו מתים אתנו בן אדם. חיוך שלך אותי כל. ראי, אז תקשיבי, אנחנו מוכנים לעשות הכל. הכל כדי לקבל אוכל. אז יש נאי אחד. הטוב הטהור. ראית מלא את כל הארגז הזה? אתי כוח נותנת לי אור. שלי עלייך אומרת הכל ללכת שבי אחרייך בלעדייך לא יכול אבל עדה שלי עלייך כמו הים הגדול שנמצא עמוק בתוך אנחנו יכולים לעשות באמת הכל, רק שהדבר הזה יהיה מלא. אתה מדבר על רעיונות. לא יודע. תצאו לבריכה. כאילו, קדימה. לבריכה. כן.